שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת שמות. בפרשה שלנו אנחנו נחשפים למנהיג של כל הזמנים, משה רבינו. מה כל כך מיוחד במשה רבינו? מה הפך אותו לאדם הנבחר, על פי כל פרמטר, להיות המנהיג של ההיסטוריה? בואו קצת נלמד על אישיותו, על תבעיו, על ייחודיותו, ועל פי זה אולי גם נוכל לקחת משהו לעצמנו מאותם טבעים, מאותם מידות מיוחדות, מאותו טבע של מנהיג, של אדם גדול. נתחיל. ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. בואו נזכר ברקע. משה רבינו גדל בארמון של פרעה, כזכור בתיה בת פרעה מצאה אותו שם על הנילוס, על היאור, לקחה אותו וגידלה אותו כבן. הוא גדל עם כפית של זהב בפה, בן מלכים, לא חסר לו מאומה. אבל הלב שלו יוצא לאחים שלו, והוא הולך ורואה בסבלותם. ולא די בכך, הוא רואה איש מצרי, מכה איש עברי מאחיו. ויפן כל אחו, ויר כי אין איש, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. כשרבינו עושה מעשה נורא והיום, על פי החוק המצרי, הוא רוצח שוטר מצרי. בגלל מה? בגלל שהשוטר הזה עשה משהו שלדעתו לא כל כך ראוי לעשות לעבדים העבריים. מי אלה העבדים האלה? מה אתה עושה דבר כזה? משה רבינו לא עושה חשבון. זהו צדק, זהו יושר. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים ניצים. ויאמר לרשע, למה אתה כרעך? הפעם זה כבר שניהם יהודים. ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי? וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. משה רבינו חושש, נודע הדבר, נתפרסם העניין, חשבתי שאף אחד לא ראה, והנה אני רואה שהדבר קיבל פרסום, יודעים מזה שהרגתי שוטר מצרי. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. משה רבינו מבין שהוא מבוקש על ידי פרעה, פרעה רוצה להרוג את משה, לא עוזר לו למשה שהוא גדל בביתו של פרעה, לא עוזר לו מאומה, פרעה רוצה להרוג אותו, ומשה בגלל רדיפת הצדק שלו, נאלץ לברוח למדיין, כנראה מדינה שכנה שלא היו הסכמי הסגרה בינה לבין מצרים, והנה שם הוא יושב על הבאר. רש"י אומר, וירא בסבלותם נתן עיניו וליבו להיות מיצר עליהם. עיניו וליבו להיות מיצר עליהם. פירושו של דבר, זה לא רק איזשהו רצון לעשות צדק, אלא זה לחוש בצרת הזולת. זה להרגיש את מה שעובר עליו, להיות מיצר עליהם. אומר המדרש, היה הולך משה מאחד לשני, היה מרים, עוזר לו להרים את המסע, והיה אומר להם, מי יתנני תחתיכם. ככה היה מבקש מהקלגס המצרי, תקה אותי, אל תקה את המסכן הזה. זה מנהיג. זהו אדם שכואב לו, אכפת לו ממה שקורה עם העם. זה אדם שמחובר לעם. זהו המנהיג האמיתי, זהו המנהיג הראוי. זה לא אותה מרי אנטואנט שאמרה, אם אין לחם, שיוכלו עוגות. מנותקת מן העם, לא מבינה מה העם צריך בכלל. מנהיג זה אדם שיודע להתחבר אל העם ולהבין מה באמת הוא זקוק. מה היה המבחן של משה? חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא לפני שהוא ממנה מנהיג, הוא בוחן אותו בצום. מי שיודע לראות את הצון, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לו גם לראות את הצון שלי. וכולנו מכירים את הסיפור מהגן, על משה רבינו שראה את אותו גדי שבורח, ומשה רבינו רודף אחריו, עד שאותו גדי הגיע למעיין והחל לשתות, אמר לו משה, לו ידעתי שאתה צמא, הייתי נושא אותך על כתפיי. נתן לגדי לסיים את שתייתו, ואז הרים אותו על כתפיו, והחזיר אותו אל העדר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה דואג לצון, יש בך חמלה, יש בך רחמים, אתה מתחבר למי שאתה קשור אליו, אתה רוצה לעזור לו, לסייע בידו, אתה ראוי להיות מנהיג. זה לא רק משה, חז"ל אומרים שגם דוד נבחן בצון, הרי דוד בתחילה היה רועה צון,
ודוד, אומר המדרש, לא סתם היה רואה את הצאן, אלא היה לו דרך מאוד מאוד מיוחדת איך לדאוג לכל הצאן, מהקטנים ועד הגדולים. כאשר דוד היה מוציא את הצאן על מנת לראות, אומר המדרש, היה מוציא בתחילה את הצאן הרכים, הצעירים, אלה שעדיין השיניים שלהם לא מפותחות, הם היו אוכלים את החלק העליון של העשב. לאחר מכן היה מוציא את הגדולים יותר קצת, הם היו אוכלים כבר את העשב עצמו, שהוא כבר קשה יותר. לאחר מכן היה מוציא את הבריאים והמבוגרים יותר, והם היו מסוגלים כבר לעקור ולתלוש את העשב ולאכול גם את השורשים. אומר הקדוש ברוך הוא, מי מסוגל לחשוב על זה? מה אני צריך כאב ראש? תוציא את כולם, תן להם, כבר יסתדרו, יתחפו אחד את השני, יאכלו מה שיאכלו, יחזרו בחזרה לדיר, מה אני... לא, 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 יש לי אחריות. אני צריך לדאוג שהצאן יאכלו כראוי. לא בכדי כתוב על דוד, ויבחר בדוד עבדו, ויקחהו ממכלאות צאן, מאחר עלות הביאו לראות ביעקב עמו, ובישראל נחלתו. מאיפה הביא אותו, אומר בתהילים, ויבחר בדוד עבדו ויקחו ממכלאות צאן. הוא עמד במבחן של הצאן, לקח אותו ממכלאות הצאן כדי למנות אותו למנהיג על עמו. ויראם כתום לבבו ובתמונות כפיו ינחם. מי שכך יודע להנחות את הצאן, יודע גם להנחות את עם ישראל. אנחנו לצערנו חיים בדור שאנשים אפילו לא מכירים אחד את השני. יכולים להיות אנשים גרים באותו בניין, או בכלל תשאל אותו מי גר, לא יודע. יש פה אדם בשם כזה וכזה, משפחה, לא מכיר. מה לא מכיר? קומה מעליך. לא יודע, את האמת אף פעם לא דיברתי איתו. אף פעם לא ראיתי אותו. יש לי חבר, השם ישמור, הוא עובד בזקה. אומר לי, לפעמים קוראים לנו כדי לפנות גופות מבתים. לפעמים יש מצבים של אנשים זקנים, עריריים. איך יודעים שהבן אדם נפטר? כשכבר האנשים שנכנסים בבניין לא מסוגלים בגלל הריח, אז יודעים שכנראה יש שם מישהו שנפטר. הוא אומר לי, שבועיים הוא לא יוצא מהבית, אף אחד בכלל לא מודע לזה, אף אחד לא מכיר אותו, אף אחד לא מדבר איתו. משה רבינו אומר, לא כך היא העמידה, לא כך היא הדרך. הדרך צריכה להיות להתחבר עם האנשים, תראה מה חסר להם, תדאג להם. זה מנהיג, כך נמדד אדם שיכול להנהיג את הציבור, לדאוג לציבור, כי אכפת לו מהציבור. סופר על רב זושה, שאמר שפעם הוא למד מה צריך להיות הקשר בין בני אדם, הוא למד איזה פעם משני שיקורים. הוא סיפר שפעם הוא היה באיזשהו מקום שבו היה מקום לינה לאנשים שעוברים ממקום למקום, איזושהי אכסניה, ואותה אכסניה גם שכבו להם לידו שני אנשים שיקורים בגילופין. ואז הוא אומר, שמעתי את אחד השיקורים, אומר לחבר שלו, אומר לו, ינקלה, אומר לו, מה? אומר לו, אתה אוהב אותי? אומר לו, בטח אני אוהב אותך. הוא אומר לו, אתה יודע מה חסר לי? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, אם אתה לא יודע מה חסר לי, אז איך אתה אוהב אותי? ואז למדתי מוסר גדול, אומר רבי זושה, לאהוב את השני, פירושו לדעת מה חסר לו, פירושו להתעניין בו, פירושו לדאוג לו, פירושו לבוא ולהרים את האבן ואת המסע שהוא מרים במלאכה שהטיל עליו פרעו. להגיד אני תחתיך, זה מנהיג, זה אדם שאכפת לו מזולתו, לא אדם שמתעלם מהשני, לא אכפת לו מה קורה איתו, לא ראה אותו במשך שבועיים, בכלל לא חושב לברר מה קורה. זה לא מנהיג, זה לא אדם שיש בו ואהבת לרעך כמוך. רק מי שאוהב את חברו יכול להיות גם מנהיג של כלל ישראל. קראתי על האדמו"ר הצמח צדק, מספרים עליו שהוא היה עושה יחידות עם חסידים. פירושו של דבר, היו חסידים נכנסים, כל אחד מספר את הבעיות שלו, את הצרות שלו, מבקש ברכה, מבקש עצה. ופעם מספרים שהוא ביקש מהשמה שלא יכניס חסידים, עכשיו הוא רוצה לפשוט את כותנתו. כשהוא פשט את כותנתו, היה אפשר לשחות ממנה זהה. שאלו אותו, ממה הרב מזיע? הרב לא חזר מאיזה מרתון, ממה הרב מזיע כל כך? הוא אומר לו, תראה, כשחסיד נכנס אליי, זה לא סתם לשמוע את הבעיה שלו, לזרוק לו איזשהו פתרון, והלאה, החסיד הבא. הוא אומר, זה לא עובד ככה. אם אני לא נכנס לתוך הבעיה שלו, אם אני לא מוריד את הבגדים שלי ונכנס לתוך הבגדים שלו, לחוש את מה שהוא חש, אני לא באמת יכול לעזור לו.
אתה יודע מה זה במשך שעה לפשוט את הבגדים וללבוש, לפשוט וללבוש במשך 50 פעם? כל אחד שנכנס להוריד את הבגדים שלי וללבוש את שלו? אנחנו מדברים רעיונית, כן? אתם מבינים מה זה? לא סתם זורקים עצה. תיכנס לבעיה שלו, תחשוב על המצב שלו. ואז אתה יכול לחשוב איך לעזור לו לצאת מזה. זה מנהיג. מנהיג זה אדם שבאמת אכפת לו ממה קורה עם זולתו. מאיפה משה רבינו יורש את הכוח המיוחד הזה, את העוצמות האלה, את האכפתיות הזאת, את האפשרות התחברות עם העם? האמא של משה זאת יוכבד. ואנחנו יודעים בפרשה שלנו, יוכבד הרי מוסרת את נפשה על כלל ישראל. פרעה מבקש ממנה, וראיתם על האובניים, אם בן הוא והמיתן אותו. והיא לא זו בלבד שלא חושבת, הוא לא מעלה על דעתה אפילו, להיעתר להוראה המפורשת הצו המלכותי, אלא עוד ותחיינה את הילדים. היא מוכנה לסכן את עצמה כדי להחיות את הילדים. אומרים חז"ל שהייתה מתאמצת ומשתדלת בעבורם יותר, כדי שלא יגידו, גם אם ימות במקרה, אולי זה בגלל שהיא שמעה לצו המלכותי והרגה את הילדים? לא, אז היא השתדלה פי כמה כדי להחיות את הילדים. רגע, אבל מה איתך? אני לא עושה חשבון לעצמי. אכפת לי מהם. ככה נולד בן שנקרא משה, שלא עושה חשבון לעצמו. איבדתי את ארמון המלוכה. מה אכפת לי ארמון המלוכה? הצלתי יהודי מהקלגס המצרי. זהו, מנהיג. אחד שאכפת לו מהשני, שמתמסר בשביל השני. מלמדים אותנו גם נקודה נוספת. הרבה פעמים בן אדם עושה חסד עם מישהו שקרוב אליו, עם מישהו שהוא ידיד שלו, עם מישהו שרעיונית, פוליטית, הוא קרוב לדעות שלו, עם אנשי שלמה. אבל מראים לנו, בוא תראה, יוכבד לא עשתה חשבון לאף אחד, את כולם היא החייתה. היא מולידה בן שקוראים לו משה, שלא עושה חשבון לאף אחד, הוא דואג לכולם. אני נסיך, גדל בארמון המלוכה, מה לי ולאנשים הפשוטים שם למטה? לא, לא, לא. הגם שלכאורה, הדבר היחיד שמקשיר אותי ביניהם, זה שאני והם מאותו עם, אני מתאמץ ואשתדל כדי לעזור לו. אפילו שלכאורה אין קשר בינינו, אפילו שלכאורה המרחק בינינו הוא אדיר. עם כל זה, זה לא סיבה שאתעלם ממנו. אני אעשה את הכל כדי לעזור לו. איזה טוב לב. איזה כושר מנהיגות. אדם שדואג לכל אחד, אכפת לו מכל אחד, אדם כזה באמת יכול להיות מנהיג של כל אחד. הוא המנהיג האולטימטיבי של כלל ישראל. זה אדם שראוי לתת על ידו תורה, זה אדם שראוי למסור לו את העם. אתה תנהיג את העם. בואו נתקדם לשלב נוסף. משה רבינו בורח. וישמע פרעה, ויברח משה מפני פרעה. וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. ושם הוא פוגש את בנות מדיין, ושם הוא רואה את הרועים שרוצים לסלק אותם, ומשה קם ומגונן עליהם. המפרשים עומדים פה על קושי. וישמע פרעה, ויברח משה מפני פרעה, הוא מגיע לארץ מדיין, ואז נוצר החיבור עם בנות יתרו. שואלים המפרשים, איך הפסוק כלל את זה? ככה במשפט אחד? 60 שנה היה ביניהם. מהשלב שמשה ברח, עד השלב שהוא ישב על הבאר והציל את בנות יתרו מפני הרועים, עברו 60 שנה. אז למה הפסוק מחבר ביניהם? מה הוא רוצה להשמיע לי בזה? התורה מלמדת אותנו דבר נפלא מאוד. אומרת לנו התורה, בוא תראה את גדלות נפשו, עוצמתו של משה רבינו. הרי כולנו יודעים, אדם שנכווה ברותחים נזהר גם בפושרים. אדם שבעבר השתדל לעשות איזושהי פעולה טובה, במקום להצליח עוד קיבל סתירת לחי, אדם כזה אומר, תשמע, אני הפסקתי לעשות טובות. גמרנו, אני ראיתי, השתדלתי ותראה מה קיבלתי. הוא לא ממשיך יותר. בוא תראה, הרי משה רבינו, בפעם הקודמת שהוא התערב לטובתו של אדם, מה הוא קיבל בעקבות זה? איום על חייו, צורך לברוח, 60 שנה נע ונד. למה? כי התערבת בנושא שלא שייך לך. תשמע משה, בוא תלמד משהו, תלמד מהניסיון של החיים, התערבת בנושא שלא נוגע לך, תראה איזה מחיר יקר שילמת,
אז נכון, אתה צודק, יש פה רועים שרוצים להקות את בנות יתרו ורוצים לנשל אותם, אבל בינינו, איך אומרים היום? לא נוגע לך, תעזוב, תתרחק, מה אכפת לך? זה לא מנהיג, זה אדם שפל, זה אדם שחושב רק על טובתו, זה אדם שלא אכפת לו מה קורה עם זולתו. אני נזכר כעת, לפני שבוע קראתי כתבה מחרידה, אחד העיתונים המכובדים ביותר, כמדומני הניו יורק טיימס, הביא כמה תמונות בעמודים הראשיים שלו של אדם שנפל לתוך פיר, מקום שעוברת שם רכבת תחתית, והרכבת התחתית מתקרבת, והבן אדם מנסה לעלות, המקום שם שהרכבת התחתית עוברת הוא נמוך, הוא מנסה לטפס כדי לעלות, ואף אחד לא עוזר לו ולא מושיט לו יד. מאיפה התמונות? היה שם צלם ערבי שראה את התופעה הזאת, והוא החליט לצלם את זה, מאוד מרגש, לראות איך בן אדם, רגע לפני המוות, מנסה לטפס, לצאת מאותו מקום שבו עוברים הפסים, מקום נמוך שהוא מנסה לטפס כדי לעלות על הרציף, והוא לא מצליח, והוא מנסה והוא מחליק. הוא צילם אולי 40 או 50 תמונות, אבל הוא לרגע לא חשב, אולי לגשת לתת לו יד, לעזור לו, למשוך אותו. מה אתה מדבר? אתה יודע איזה סקופ זה? טוב, אחרי זה כשראיינו אותו ושאלו אותו, תסלחו לי שאני קצת מחייך כשאני אומר את זה, הוא אמר שהוא ניסה לרמוז לנהג של הקטר על ידי הפלשים שהוא עשה, ולכן הוא צילם כדי לרמוז לו, תיזהר, יש פה משהו מסוכן, יש פה בן אדם שנפל, תעת את המהירות. מגוחך קצת, אבל כנראה שזה התירוץ הכי טוב שהוא יכל לשלוף. נורא נוראות, אתה רואה בן אדם עומד למות, ועל מה אתה חושב עכשיו? תשמע, יהיה פה תמונות, חבל על הזמן, אתה יודע איזה תמונות אני מוציא עכשיו? העיתון הזה מרח את התמונות האלה על 4-5 דפים, תמונות ענק. לאן הגיעה החברה? לאיזה מצב הגענו? תמות, לא אכפת לי ממך, מה אתה מעניין אותי? אם אני יכול לעשות כאלה תמונות מוצלחות? על חי, מה אתה מדבר? לראות איך בן אדם נדרס. מרגש. ריבונו של עולם. לאיזה דרדור בן אדם יכול להגיע? מה תאמרו? אולי לא היו אנשים ברציף? חלק מהתמונות הוא גם קלט קבוצה של אנשים ברציף. ואף אחד מהם לרגע לא חשב לגשת, לתת לו יד ולמשוך אותו. אתה יכול להציל את החיים שלו. תשמע, מה אני צריך להסתבך? ולך תדע אם אני אצליח למשוך אותו, מה אכפת לי ממנו? כך נראה אדם אגואיסט. כך נראה אדם שלא אכפת לו שכולם מסביב ימותו. אני העיקר, אני חי, אצלי הכל בסדר. זה לא משה רבינו. משה רבינו זה מנהיג. משה רבינו זה אדם שמוסר את נפשו, משלם מחיר יקר, נאלץ לגלות 60 שנה, מאבד את המלוכה, הכל. וכשבא עוד פעם הזדמנות לעזור למישהו, והפעם זה לא יהודי, זה לא איש עברי מאחיו, בנות יתרו הם מדייניות, הוא הולך ומציל אותם, כי חוש הצדק שבתוכו לא נותן שיעשו עוול למישהו. זה מנהיג אמיתי, זה אדם שאכפת לו מהעם. לא כמו אותו מנהיג רוסי, שכאשר באו ואמרו לו, ברגעים האחרונים שלו, באו ואמרו לו שהעם רוצה, שהעם עכשיו נמצא למטה, הוא שמע צעקות ושמע, שאל מה זה, מה? אמרו לו, העם בא להיפרד. העם בא להיפרד ממך. כלומר, היה ככה בשעות האחרונות שלו. אז הוא אומר להם, העם בא להיפרד, למה, לאן העם הולך? לאן העם הולך שהוא בא להיפרד? אתם מבינים? אני פה, אני כאן כדי להישאר פה. העם, הם זמנים, יכול להיות שהם היום נמצאים פה, מחר יהיו שם, אבל מי זה בעצם המנהיג? מי זה, אני זה הכל. זה לא משה רבינו. משה רבינו אומר, אני פה בשביל העם. ואם יש מצב שהקדוש ברוך הוא אומר, הרף ממני ואשמידם, אומר משה רבינו, תמחק אותי מהתורה, אני כלום, תשאיר את העם. העם הוא זה שחשוב לי, אכפת לי מהעם. זה מנהיג אמיתי, זה אחד שבאמת אפשר למסור לו עם כדי שינהיג אותו. לא אדם שמחפש איך להתפטר והעיקר לשמר את הכיסא. לא אדם שמחפש איזושהי פלטפורמה כדי שיוכל להציג את עצמו לבחירות הבאות, וזה לא משנה, הוא יעבור ממפלגה למפלגה למפלגה למפלגה. כיסאות מוזיקליים, למה? כי פה נותנים לי יותר. לא אדם שיחפש לו חברי כנסת מכל מיני מפלגות, למה?
כי הם מביאים איתם נתח שמן, הם מביאים איתם תקציב בחירות. זה לא מנהיג. מנהיג זה אדם שאכפת לו מה טוב לעם. מנהיג זה אדם שמוכן להוריד משלו בשביל העם. מנהיג זה אדם שאומר מי יתנני תחתיכם. זה מנהיג, לא אחד שיושב במגדל השן, והוא זה שאמור להנהיג אותנו. אומרים העולם, לפני הבחירות, הקירות זועקים אליך, הצבע פלוני, הצבע אלמוני, מודעות על כל הקירות. אחרי הבחירות אתה צועק לקירות, כי באמת המנהיג לא, לא, אתה לא מעניין אותו, אתה באמת לא מעניין אותו. משה רבינו זה הדוגמה הקלאסית למנהיג אמיתי. תמחה אותי מהספר ריבונו של עולם, אני כלום, אני בשבילם. ואם אתה לא עוזר לעם ישראל, אם אתה לא מציל את עם ישראל, זאת אומרת שאני נכשלתי בתפקיד שלי, תמחק אותי, אני כלום. אני לא רוצה, אני רק אם אתה מציל את עם ישראל, אם אתה עוזר לעם ישראל. מסופר על החפץ חיים, שיום אחד אשתו ראתה שהוא לא מגיע לישון, לא נכנס למיטתו, הלכה לחפש אותו. היא מסתובבת בבית, והיא רואה שהוא ישן על גבי ספסל, ספסל עץ, במסדרון. היא שואלת אותו, למה אתה לא נכנס למיטה לישון? הימים היו ימי מלחמת העולם הראשונה. הוא אמר לה, תראי, יש בחורים יהודים שנמצאים כעת בשדה הקרב, ששוכבים כעת בשוחות, שכדורים שורקים מעל לראשם, שסכנת מוות עליהם. איך יערב לי לשכב על מיטתי בנחת? המעט שאני יכול כדי להרגיש משהו ממה שהם מרגישים, כדי להיות נושא בעול איתם, זה לנוח כאן, לשכב כאן על הספסל, מקום לא נוח, מקום קר, בלי סמיכה, אבל במשהו אני מכניס את עצמי קצת למצב שלהם, יוצר איזו הזדהות עם המצב שלהם. לא בכדי החפץ חיים היה רבן של כלל ישראל. מנהיג שכולם ראו בו סמל, זה מנהיג. על הרב מבריסק מסופר דבר דומה. הייתה שריפה בבריסק, וכמעט כל הבתים נשרפו. העיר עברה תהליך ארוך מאוד של שיקום. הבית של הרב מבריסק לא נשרף. הרב מבריסק עזב את ביתו והלך וישן בעזרת אנשים. עזרת אנשים זה היה מקום שבדרך כלל היה פנוי, כי אנשים היו מגיעות רק בשבתות וכדומה. הלך וקבע מושבו בעזרת אנשים ואמר, אני לא אשוב לביתי עד שאחרון היהודים יסתדר בבית, עד שאחרון היהודים יספיק לבנות את ביתו, שיהיה לו מקום להניח בו את ראשו. אבל אני לא יושב לי בביתי, אנוח על מיטתי, כשיש יהודים סובלים שלהם קורת גג לראשם. אני חושב שאם כך היה מתנהג ראש הממשלה, כאשר פינו את היישובים בגוש קטיף, אני חושב שהם היו מסודרים היום הרבה הרבה יותר טוב. אבל כשקל לך מאוד לפנות אנשים מהבית, שיהיה זרוק פה, תהיה קרווילות, שיסתדר באיזה בית מלון, אני מסודר, יש לי שתי וילות, אני יכול לבחור איפה לישון, אצלי הכל בסדר. אצלך הכל בסדר, לכן הם כל כך סובלים. אבל אם באמת אכפת לך, תגיד עד שאחרון המפונים לא יהיה מסודר, אני לא אכנס הביתה, אני לא אשם בביתי. תראה כושר מנהיגות. אנחנו מבינים באיזה מצב בו אנחנו נמצאים, באיזה חוסר מנהיגות אנחנו נמצאים. הוא כבר אמר פעם מי שאמר, משפט חכם מאוד. הוא אמר שכשאנשים קטנים עושים צל גדול, זה סימן שהשמש שוקעת. כאשר אנחנו נמצאים בכשל מנהיגותי, אין לנו מישהו שבאמת יהיה בעל שיעור קומה, שבאמת אכפת לו מהעם, ושלא להבין שאני מדבר על איש פלוני או על איש אלמוני, אני מדבר על כלל ההנהגה הכללית פה במדינה. זה מראה שהשמש שוקעת. זה מראה שאנחנו במצב של שקיעה, כי אם באמת המצב שלנו היה טוב, היה לנו הנהגה שראויה להוביל את עם ישראל כהוגן, כנגד האויבים, כנגד הקמים עלינו, ובצלנו, בתוך העם. משה רבינו המנהיג של כל הזמנים, והסוד של משה רבינו, כמו שפתחנו, נתן ליבו להיות מצר עליהם, להיות אכפתי למה שקורה לשני, לעזור לשני, זהו המנהיג האמיתי. אז אמנם אנחנו לא מנהיגים רבותיי, אבל על כל פנים, אתה מנהיג אצלך בבית, יכול להיות שאתה מנהיג אצלך במקום העבודה, יכול להיות שאתה מנהיג את הילדים שלך, את האישה, אתה מנהיג. את האישה מנהיגה במקום העבודה שלך, את הילדים, את הבית. כל אחד מאיתנו הוא בגדר מנהיג, זה דורש מאיתנו, להיות נותן ליבו ועיניו עליהם, לעזור לשני, זהו המנהיג האמיתי, זה האדם שיש לו כושר הנהגה.
המשך צפייה מהנה בכל טוב.